ערב טוב לכולם. פרשת וישב בפתח. נצטרך קצת לדבר על הפרשה. העולם גועש ורועש, ואובמה היקר נמצא בוועדה להתחממות האקלים. שומעים? מיליונים של פליטים, ביניהם אלפי מחבלים, רוצחים בדם קר, מסתובבים בכל אירופה, נכנסו פה לאמריקה. סוף סוף היום, סוף היום ארצות הברית התעוררו, הודיעו היום שהם מקשיחים את חוקי ההגירה. מה הפירוש? יש 30 וכמה מדינות שאנשים באים משם לאמריקה בלי ויזה. אחת מהן זה אנגליה. בכלל, הרבה מדינות מאירופה, כל אחד שרק רוצה, קונה כרטיס לאמריקה ונכנס לפה חופשי, לא צריך ויזה. תראו איזה אבסורד. איזה רב אחד צדיק בארץ, שרוצה להגיע לאמריקה, צריך ללכת לעמוד חצי יום שם בשגרירות בתל אביב, אולי יתנו לו, אולי לא יתנו לו, צריך להוכיח שיש לו בית, יש לו עבודה, שהוא באמת לא מתכנן להתיישב שם וכולי, והרבה מהם לא מקבלים. וכל מחבל מ-ISIS, מדאש ומאלקאידה, שעכשיו חי באנגליה וקורא ראשים במזרח התיכון, החליט עכשיו עם הפספורט הבריטי או הצרפתי שלו להיכנס לאמריקה, עומדים כאן מיסטר סמית ומיסטר ג'ונס, ואומרים לו, Welcome, אחמד, Welcome to United States. זה המציאות של העולם. היום מתחילים קצת לקבל שכל, יתחילו קצת יותר להיות קשוחים, לדעתי זה, איך אומרים באנגלית? Too little, too late. כבר מאוחר מדי, נכנסו לפה כבר בלי סוף מחבלים. כל יום שלא עשו כאן פיגוע, מגה, מגה פיגוע, זה נס גמור, גמור משמיים. ועשינו לכם, אחד הסיבות זה שמאזינים כאן לאנשים כל הזמן, ויש כאן כל הזמן מעצרים, תופסים פה אנשים כל הזמן. אין פה חופש הפרט יותר. מהספטמבר 11, מתקופת בוש, כל מי שרק קצת חשוב, מאזינים לו לשיחות. זה דבר אחד. דבר שני, בניו יורק יש כמות אדירה של לומדי תורה, גדולה מאוד. בהרבה מדינות באמריקה יש הרבה לימודי תורה. בניו יורק יש הרבה לימודי תורה. זאת אומרת, כוח התורה גם כן עוזר בעדנו. יש כל כך הרבה ישיבות וכו', ולשמיים זה מציל. אף על פי כן, כמה זמן יימשך המצב הזה, רק השם יודע. טוב, נתמקד בענייני הפרשה. עוד דבר אחד לפני שנתחיל, שמעתי אתמול שבגרמניה החליטו להפוך פדופיליה לחוקי. שמעתם? כן. הודיעו הגרמנים שהם עובדים על חוק עכשיו, שבקרוב לא יהיה הגבלת גיל. לא לתמונות, לא לאתרי אינטרנט, לא לחתונות, לא לכלום. זאת אומרת, אדם עכשיו בן 50 ירצה ללכת ולחיות עם ילדה בת 10, אין בזה עבירה בגרמניה. אם זה כבר התחיל החוק או לא, אני לא יודע, אבל אתמול הודיעו הגרמנים, ועוד כמה מדינות באירופה בעקבותיהם, שפדופיליה נהפך לחוקי. לאט לאט העולם מגיע למצב שיותר גרוע מסדום ועמורה. מצד אחד זה נורא והיום, לאיזה שפל אנשים יידרדרו. מצד שני זה מראה לך, כשהקדוש ברוך הוא יחליט להקות בעולם, לפחות תהיה על מה. הם מכינים לעצמם את המכה שלהם. ככה היה בסדום ועמורה. תקופה של כך וכך שנים, שעשו את כל המעשי סדום האפשריים רק בעולם, עד שמסופו של דבר ירד עליהם גשם של אש, והקדוש ברוך הוא מחק את כולם מן העולם. רק לוט ושני בנותיו ניצלו מתוך מיליונים. אתמול שלח לי מישהו סרטון על בלק פריידי. שמעתם? לכבות בבקשה טלפונים. לכבות לגמרי, שלא יצלצל שוב. אתמול שלח לי אחד סרטון,
לא ראיתי מימיי כזה דבר מחפיר. פלא, השתגעתי, איך זה ייתכן כזה דבר. זה בעצם שילוב של איזה 5-6 סרטונים של בלק פריידי. מה יש בבלק פריידי? יום ההנחות הגדול. עומדים כל החנויות, חנויות קולבו וכו', פותחו את הדלת בחצות לילה, מבול של אלפי אנשים התחילו לרוץ למדפים, כאילו שלא ראו בחיים שלהם כלום. ושנגמרו המוצרים, אנשים התחילו לגנוב אחד מהעגלה של השני, והתחילו מכות. לא ראיתם מימיכם כאלה מכות. שוברים אחד לשני את הראש, הורגים אחד את השני בשביל הנחה של $10. לא יאומן כי יסופר. חיות אדם. תראו מה זה בן אדם בלי תורה, לאיזה שפל הוא יכול לדרדר. אפילו בהמות לא מתנהגות ככה. אין, בטבע, נמלה. נמלה בטבע, היא הולכת. נמלה נגעה בגרגיר של חול, אף נמלה אחרת לא תיגע בגרגיר הזה של החול. אף אחד. אפילו שהיא הלכה והיא תחזור עוד מעט, כל הנמלים שהולכים ליד, עוברים ליד ולא נוגעים. שלמה המלך כבר עשה את הניסוי הזה. עם הנמלים. גם בעלי חיים. הבעלי חיים לוקחים משהו מסוים, מחביאים אותו בחול. האחרים לא הולכים חופרים שם ולוקחים. לא גונבים אחד מהשני, מכבדים. ובני אדם מתוך העגלה גנבו להם בכוח, מכות. אני רוצה את זה, לא אתה. עכשיו מתחילים מכות בתוך החנות, משטרה בתוך החנות. לאיזה שפל בני אדם מדרדרים. רוצחים על חנייה, ממציאים אחד על השני עלילות. איך הקדוש ברוך הוא יכול להבליג שהעולם נהפך לכזה מקום תמה ונורא? אמנם יש כמה נקודות של אור, ישיבה פה, ישיבה שם, צדיק פה, צדיק שם, אבל כשאנחנו מתבוננים מה העולם נהפך, פחד נורא, ממש פחד נורא מה שקורה פה. כבר לא מדבר על הנוער ועל מגפת הסמים ועל מגפת הגירושין ושכבר לנישואין אין שום ערך ושכל העולם הוא בפשיטת רגל מורלית. אני כבר לא מדבר על זה, אני כבר לא מדבר על האסלאם שמתפשט בכל פינה כמו סרטן ושהחיים נהפכים לגהני גהנום ביום ליום ושהעתיד של המדינה לא ברור בכלל מה יהיה. עכשיו רץ איזה קטע בשם הגאון מווילנה שתראו את רוסיה כובשת את האי קרים, קרים, ומשם הולכת לקונסטנטינופולי, שזה בעצם איסטנבול. תדעו שמשיח בדלת. זה דבר שמקובל מרבותינו. כמה זה רילייבול או לא, אני לא יודע, זה רק השם יודע. צריכים היום בכל דבר ששומעים לקחת אותו בערבון מוגבל, עד שלא בודקים טוב טוב. חייבים לבדוק. מצד אחד, כשאומרים לך משהו, אסור לך להכחיש ולטעון שזה שקר עד שלא בדקת. כמו שיש כמה עם הילד הזה נתן, קפצו ישר מרוב קנאה והתחילו להכחיש. מה אתה מכחיש? בדקת? קראת לילד לחקירה? קראת לרב לחקירה? בדקת את הנתונים? כל עוד אתה בספק אם זה אמת או לא, תשתוק. מה אתה אומר בוודאות שזה שקר? אל תגיד שזה אמת, אל תגיד שזה שקר. מה אתה אומר על אדם שבא ומספר סיפור שהוא שקרן? בדקת אותו? מה אתה בא ואומר על בן אדם, הוא לא כך וכך? בדקת? אחרי שבדקת, חקרת, אז תגיד את חוות דעתך. וגם כשאתה אומר את חוות דעתך, כיוון שעדיין יש ספק, תגיד לעניות דעתי, לי נראה שזה לא אמת. מה אתה קובע עובדות? מה אתה, הקדוש ברוך הוא, חוקר כליות ולב? מציאות של העולם, אנשים מקבלים החלטות על סמך פוליטיקה, לא על סמך אמת. פוליטיקה, שונא את הבן אדם, אז הוא אומר עליו דברים שליליים. אוהב אותו, מיד אומר עליו דברים חיוביים. זה לא מה שכתוב בתורה. דוד המלך היה לו אויב. מי היה אחד האויבים הגדולים שלו? שאול המלך, שני צדיקים. צדיק שונא צדיק. צדיק רוצה להרוג צדיק. כבר היו דברים מעולם. שומעים? שאול רודף אחרי דוד, דוד במנוסה, צבא מחפשים אותו במערות, לא קל, בלילה. תנסו רגע לדמיין עכשיו להיות באחד, שתיים, שלוש בלילה במדבריות, שואלים, נחשים, אמצע לילה, קור אימים, אתה לבד, לילה, אין לך פנסים, אין טלפון, אין כלום.
שום דבר. אתה בלילה, עכשיו בתוך איזה מנהרה, יש שם שואלים, יש שם נחשים, יש שם תנים. מי יודע מה עוד יש שם? הקרבים. אתה עכשיו באמצע לילה, מקום, פחד נוראי. בואו נראה אחד מכם, אם אני משאיר אתכם בלב המדבר אחד בלילה והולך לבד. במיוחד שאין ירח מלא. חושך אימים. אתה מסתכל עכשיו אם זה במיוחד, אם זה לילה מעונן או משהו שלא רואים את הכוכבים. אתה לבד בעולם. תחשוב עכשיו, אתה באמצע, עכשיו מחפשים אותך, להרוג אותך גם. אתה שומע קולות, חיילים, סוסים. מה אומר דוד המלך במצב הזה להשם? הרי יש לכל אדם צורך בסיסי לחיות. אף אדם לא רוצה למות. גם כשמגיע לו למות. רוצח לא רוצה למות. מחלל שבת לא רוצה למות. גנב כמו הכי גדול שהיה בהיסטוריה לא רוצה למות. זה צורך בסיסי, אדם נורמלי לא רוצה למות. גם שהוא יודע, מגיע לי למות על פי דין. מה, הוא יודע מה כתוב בתורה? כמה מחללי שבת יודעים כתוב בתורה מפורש 12 פעמים מחלל שבת מות יומת? יש אחד מהם שמסכים למות על זה? אף אחד לא מסכים. אבל תשמעו דבר מבהיל. דוד המלך אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אם אני השם, אם שאול צודק, אם מגיע לו, תעשה שיתפוס אותי ויחתוך אותי לחתיכות, שישכיב אותי על הרצפה ויערוג אותי. אם אני השם, אם לא תציל אותי. זה מראה לך מה זה מדרגה של אדם גדול. ודאי שמבחינה פוליטית הוא מעדיף, מבחינה פוליטית, שהוא ינצח את האויב שלו. אלא מה? רצון השם זה מעל הרצון שלו. מה אתה רוצה? אם אני השם ומגיע לי מוות, תיישם בי את מה שמגיע לי. ואם לא, תציל אותי. זאת אומרת, אל תציל אותי אם לא מגיע לי. אתם מכירים מישהו בהיסטוריה מאז דוד המלך ב-3,000 שנה האחרונות, שעמד בתפילה לפני השם, אם לא מגיע לי לחיות, עכשיו תהרוג אותי. וזה מאוד נדיר כזה דבר. אתם יודעים, אנחנו תכף נלמד בפרשה על הפרשה עוברת מחייו של יעקב אבינו לחיים של בניו. כל הסיפור עם יוסף והאחים, תכף נדון בזה. אבל יעקב אבינו, היה לו חיים קשים מאוד, מאוד מאוד קשים. אם אחד מאיתנו היה לו חיים כמו של יעקב אבינו, לא יודע אם היינו יכולים לשרוד שנה אחת, מרוב ייאוש ומרוב דיכאון. הרבה היו מתאבדים כבר מזמן בחיים של יעקב אבינו. קודם כל, אשתו האהובה, הוא עבד בשבילה 7 שנים חינם, הכניסו לו מישהי אחרת שהוא לא היה מעוניין בה. 7 שנים עבדת עבד, טיפלת בכבשים, רצת, דאגת, טיפלת בגדיים שנולדו, עבדת בשביל רמאי שמנצל אותך 7 שנים, הכניסו לך עוד 7 שנים, זאת אומרת 14 שנה עבדת בשביל אישה שאתה אוהב אותה, שמידין היית צריך תוך יום לקחת אותה. מה פתאום שתעבוד? מה זה משנה? מה אם יש לך דוד רמאי, אז זה עושה את הרמאות פחות? מה, לא הבנתי מה אתה מקשה. זה היה דוד שלו, היה אבא שלו. חסר אבות רמאים? חסר אחים רמאים? חסר דודים רמאים? אתה יודע כמה ישראלים פה עובדים אצל הדודים שלהם ומנצלים אותם יום ולילה ומרמים אותם ובסוף גונבים להם את הכסף? זורקים אותם לרחוב? מה? זה לא קושייה בכלל. אז מנצלים אותו 20 שנה הוא עובד. 20 שנה הוא עובד. בסוף, פנסיה מינימלית לא רוצים לתת לו. עוטפים אחריו להרוג אותו. צריך לברוח כמו גנב. אחר כך, לפני ה-20 שנה האלה, אחיו וסב רוצה להרוג אותו. הוא נאלץ לעזוב את בית הוריו ולברוח למקום בכלל שהוא לא יודע איפה זה. הוא בורח עכשיו. אז קודם כל הוא כבר לא יראה את ההורים שלו בשנים הבאות. ואין סקייפ. אבא, מה שלומך? אמא, אני בסדר, אני בישיבה של שם ועבר. כולם לומדים פה תורה, מצבי טוב, אוכלים פה אחלה פסטות. יש פיצה פעמיים בשבוע, זה לא החיים של היום, כן? מה זה היה הישיבה אז? מי יודע, יש טלפון להגיד איפה אתה? ההורים שלך שלחו אותך, אז נגמר הסיפור, לא אחים, לא כלום, הלכת, נגמר הסיפור. זאת אומרת, הוא עכשיו בישיבה 14 שנה בלי מיטה. עמל התורה 14 שנה לא קל. משם 20 שנה עבדות אצל לבן הנוכל.
בסוף בורח כמו גנב, רודף אחריו עם חיילים, עם צבא, כדי להרוג אותו. ברוך השם, הקדוש ברוך הוא הציל את המצב. לא היה מזהיר אותו, מי יודע איך זה היה נגמר. זה מה שאומרים בהגדה של פסח, ביקש לבן לעקור את הכל. מה ביקש לבן? אם לבן היה הורג את יעקב, עם ישראל היה נגמר עוד לפני שהתחיל. אחרי 20 שנה, אחרי שבא לבן לחפש את הטרפים שלו, את העבודה זרה, יעקב פולט משהו מהפה, רחל אהובתו נפטרת גיל 36. אחרי שעבד בשבילה כל כך הרבה שנים, וזה לא הספיק כלום איתה, ילד אחד בלידת יוסף היא נפטרת. טרגדיה נוראית, מה? אדם שכל חייו אהב אותה, הקדיש את חייו, עבד קשה בשביל להשיג אותה, צ'יק צ'ק נפטרת לו בגיל כזה צעיר. נפטרת לו, נולד לו בן, הבן הכי אהוב, יוסף, אוהב אותו, הוא דומה לו, הפנים של יוסף, בדיוק הפנים של יעקב, יוסף הוא החכם ביותר. כתוב שיעקב אוהב את יוסף כי בן זקונים הוא לא. התורה לכאורה היא נותנת לך סיבה שולית למה יעקב אוהב את יוסף. אבל מה הסיבה האמיתית? יעקב אוהב את יוסף בגלל שיוסף הוא בנו היחיד מאשתו האהובה. זה ברור. אם אדם היה לו שני נשים, אחת בקושי אוהב אותה, קצת, והשנייה אוהב אותה מאוד, ומהזאת שהוא בקושי אהב, נולדו לו נגיד ארבעה ילדים, ואז מזאת שהוא אהב נולד לו בן אחד, ודאי שהבן הזה הוא הכי יקר לו, במיוחד שהאהובתו נפטרה, כן? אז זה פשוט, אבל התורה לא מביאה את זה. התורה אומרת שהוא אוהב אותו כי בן זקונים. מה זה בן זקונים? שהוא נולד בזמן שכבר נהיית זקן. כלומר, אתה כבר מבוגר ונולד לך ילד, בן זקונים. נו באמת, זה סיבה לאהוב ילד? אדם יש לו שבעה ילדים עכשיו, 10 ילדים, לא משנה כמה. האחרון הוא שנה יותר מזה שלפניו, שנתיים מלפני זה שלפניו, 3 שנים מלפני זה שלפניו. אז יש לו עכשיו בן אחד בן 18 והבן שמעליו הוא בן 19. אז הוא אוהב את הבן 18 בגלל שהוא הכי צעיר? מי יגיד לכם כזה דבר? אבל זה מה שכתוב בפסוק, כי בן זקונים הוא לא. האונקולוס, תרגום, הוא אומר, התרגום אומר, בן זקונים, הכוונה בן חוכמה, לא הכי צעיר. כמו שאומרים זקן, מה זה זקן? זה קנה חוכמה. זקן, למי שלא יודע, זה אדם בן 70 ומעלה. הוא נכנס לחדר, צריך לעמוד בשבילו. לפי הקבלה, גם בן 60 נקרא זקן. אם נכנס אדם בן 60, יש כאלה בני 60 במכון כושר מרימים 300 פאונד, 300 קילו. ככה, פעמים כל הגוף שרירים, ככה, שזופים, סתובבים בחוף הים, בוגר שוב, אילטון, לא יודע, המקומות האלה, ככה בן 60, קוקו, עגיל, אשתו בת 20, אחד כזה נחשב זקן, תעמוד עכשיו שנכנס לחדר, הוא נעלב. מה קמת? אומר לו, אתה זקן, קמתי. אני זקן? אני אוכל אותך בלי מלח, אני. אבל 60 לפי הקבלה, לא צריך לעמוד בשבילו. בקיצור, שאומרים זקן, זה הכוונה, זה קנה חוכמה. בכל אופן, יש כאן דבר מאוד מעניין. אז יעקב אוהב את יוסף, פתאום יוסף נעלם, חטפו לו את הילד, מביאים לו איזה כותונת שהוא עשה לבן שלו, כותונת פסים, תבולה בדם עיזים, כי דם של עז, הוא אדם הכי דומה לבני אדם. הוא מסתכל על הדם, זה נראה דם אמיתי, תרוף תורף יוסף. יש טרגדיה יותר גדולה מזה? טרגדיה נוראית. איבדת את אשתך, 34 שנה נאלצת לנדוד מהבית בגלל אחיך שרוצה לרצוח אותך. עכשיו איבדת את הבן הכי אהוב עליך. ובסוף מה עוד קורה לך? את הבת שלך, היחידה שלך, אונסים אותה גם. גוי תופס אותה, חוטף אותה ואונס אותה. יש חיים יותר שחורים מאלה. אחר כך ברעב, אין מה לאכול והוא צריך ללכת למצרים. בקיצור, איזה חיים היה לו? מישהו היום יסכים לחיות כאלה חיים? אדם יאנסו את הבת שלו, הוא קופץ ישר מהחלון רק מהמחשבה. מהמחשבה רק הוא קופץ מהחלון. מתמוטטות עצבים על המקום. מי יכול לתפקד אחרי כזה דבר? עכשיו, יש כאלה מסכנים בארץ, איזה מוחמד אחד אנס את הבת שלהם.
בוא תשאל אותם, לך תראיין אותם, תראה איזה חיי גיהנום יש להם. בין ביש להם מיליונים, בין ביש אין להם כסף, בין ביש לו תפקיד חשוב, בין בהוא מובטל, זה כבר לא משנה יותר. עצם הטרגדיה, הבן אדם הזה כבר אין לו חיים. ועוד חטפו לך את הבן שלך? אתם, מה יותר גרוע, שבן נפטר או שהוא נחטף? מה אתם אומרים? איזה עונש יותר כואב לאדם? שאדם נפטר עם כל הכאב שבדבר, ובמיוחד אם אתה אדם שיודע שיש עולם הבא ויש גן עדן, ואם הוא היה צדיק ואם הוא נפטר לפני גיל 20, אז יש בזה הרבה הקלות וכו', אז אתה, יש לך הקלה. בתת מודע אתה אומר, טוב, הבן שלי במקום טוב. אבל אם חטפו את הבת שלך או את הבן שלך, אתה רק מהמחשבות אתה משתגע. מי יודע, מעסיקים אותם בזנות, בעל כורחם, מי יודע, קשרו אותם באיזה מרתף, ומי יודע מה עושים להם, מי יודע מה מתעללים בהם, מי יודע, אתם יודעים כמה אנשים נעלמים כל שנה בעולם? כמה כל שנה אנשים נעלמים בעולם, מי יודע? אלפים, 90,000 איש בממוצע נעלמים כל שנה בעולם. 90,000 איש. עכשיו אני שואל אתכם, כמה מהם מוצאים? מאוד בודדות. 15% מוצאים. אני לא יודע אם מוצאים אותם חיים, או מוצאים אותם מתיים, או את שניהם. לא יודע בדיוק, אני זוכר ש-15%, רק אני לא זוכר אם הם נמצאים כולם חיים בריאים ושלמים אחרי תקופה, שכלומר הם ברחו מהבית לתקופה ופתאום מצאו אותם, או שפשוט מוצאים אותם בין בחיים בין במתים. אבל רק 15% נמצאים. כל השאר לעולם לא יודעים מה קרה להם. כמו המסכן הזה רון ארד, הטייס, הנווט, כבר 30 שנה, שום קצה של חוט, אף אחד לא יודע איפה הוא. עד היום אשתו המסכנה, הגונה, הילדים שלהם לא הספיקו לראות את האבא שלהם. אין אף אדם למיטב ידיעתי בארץ שיודע איפה הוא. מה קרה איתו? מה עלה בגורלו? עד היום ייתכן שעוד הוא חי. רוב הסיכויים שלו. אבל ייתכן שמי יודע מה, קרה לו איזה משהו, לא יודע מה, אולי בית הזיכרון, לא יודע מה, השאירו אותו באיזשהו מקום, יכול להיות שהוא עוד הוא חי באיזה מעשר, מי יודע? כל יכול להיות. תאר לך פתאום השבוע אתה תשמע כזה דבר שהוא פתאום הופיע. פתאום רואים אותו באיזה מהדורת חדשות. אתה לא יכול, יש שוק כזה בעולם, העולם הזדעזע אם יקרה כזה דבר. ויש המון אחרים מסכנים שהילדים שלהם נעלמו ולא יודעים איפה, חטפו אותם מהגלה, חטפו אותם. שנייה עמדו בחנייה, סידרו את האוטו, הסתובבו, נעלם התינוק. ולא יודעים. כמה תימנים מסכנים שבאו לארץ, גנבו להם את הילדים, והם לא יודעים עד היום מה קרה, אמרו להם שהם נפטרו, גנבו להם את הילדים, אתם מאמינים כזה רשעות? נתנו אותם לאימוץ למשפחות שלא היה להם ילדים. היה להם הרבה ילדים, הם היו מאוד פרימיטיביים, הם באו מתימן, הם לא ידעו כלום. הם היו אנשים מאוד נאיבים, הם לא התאימו למודרניזציה שהייתה בארץ, של הציונים ושל הקומוניסטים. ניצלו את התמימות שלהם. הם באו, ראו שיש להם 10, 11, 13 ילדים, אחד פילחו להם. אני כמה פעמים הכרתי תימנים שאמרו שהיה להם אח או אחות תאומה, ובזמן שהם היו ילדים, נעלמה, אמרו להם שהיא מת, ולא יראו לעולם גופה וכלום. ככה אמרו להם, ומסכנים. עד שהפרשה הזאת התפוצצה, הרי היה אחד, רב אחד מיהוד, עוזי משולם, שנלחם נגד זה וצעק, וזה מסכן, בסוף הוא גם כן נפטר צעיר גם. היה מצור על הבית, שהוא רצה שיפתחו את הפרשה הזאת, השתיקו זה בכל מחיר בארץ. תשמעו, אדם בלי יראת שמיים, אל תתפלאו שהוא נהפך למפלצת. מפלצת. בשביל להיות מפלצת לא חייבים לרצוח ממש בידיים. אפשר לרצוח עם הפה. אפשר להעליל עלילות, להמציא על אנשים שקרים, להרוס להם את הפרנסה, להרוס להם את השם. כל שני וחמישי שקר חדש. לא חייבים ללחוץ ממש על ההדק. לפעמים גם אפשר להסיט את האדם שהתאבד גם. מה, לא היו מקרים כאלה בארץ שאנשים התאבדו? אז עכשיו אני שואל אתכם שאלה. אנסו את דינה. באים שמעון ולוי, אומרים לשכם ולאבא שלו חמור, אומרים לו, תשמע, אתה רוצה, הוא אמר, הבן שלי חשק בביתכם, בואו נהיה משפחה.
אמרו לו, זה בושה בשבילנו שנתחתן עם אנשים שאינם נימולים. תעשו ברית מילה ונתחתן איתכם. כל זה לכתחילה הוא שקר. אף פעם לא היה כוונה להתחתן איתם, כן? אז הם אמרו, בסדר, שאלו את העם, הסכימו כולם לעשות ברית מילה. עשו להם ברית מילה. עשו להם ברית מילה, תשמעו טוב, עשו להם ברית מילה, וביום השלישי, בברית מילה זה החלק הכי קשה בברית מילה, זה היום השלישי. הכי הרבה כואב. ככה זה גם עם אברהם אבינו ביום השלישי, כחום היום, הקדוש ברוך הוא הוציא חמה מן הרתיקה, שזה היה היום עם הכאבים הכי גדולים, ואברהם יצא לחפש אורחים. גם פה, ביום השלישי שהם כבר הרגישו את הכאבים, כי הפצע כבר מתחיל קצת להבליג, להגליד, וכולי, באו עליהם בחרב, הרגו שם את כולם. עכשיו שואלים שאלה מאוד מפורסמת. מילא אתה הורג את שכם עצמו, שהוא החוטף והאונס. בסדר. אבל למה אתה הורג את אבא שלו? מה, כל אחד שיש לו בן פושטק צריך להרוג אותו? יש גדולי דור בהיסטוריה שיצא להם ילדים שירדו מן הדרך. אז מה, נהרוג את גדולי הדור? מה? אני לא הבנתי מה הולך פה. זה האדם מסכן, יש לו עכשיו 10 ילדים, לא הצליח עם אחד מהם. והוא לא כל כך מוצלח. אז האבא מגיע לו גזר דין מוות, לפי זה חס ושלום גם יצחק השם, שהיה לו את עשיו. גם אברהם היה לו את ישמעאל, פרא אדם. מה בדיוק הקריטריון פה, ששימון ולוי, שהם צדיקים מהשבטים, הלכו והרגו א', את חמור, שזה אבא של שכם, ואת כל האנשים. מה זה פה? מותר לרצוח? נקמה? מה אנחנו? דאש? לא הבנתי. דאש, הולכים הורגים את כולם. אחד עשה משהו בכפר, הולכים הורגים את כולם. אכפת להם מהצדק? אכפת להם לשפוך דם נקי? נהנים להרוג, זה החיים שלהם. לא יכולים בלי זה. אבל מדובר כאן על שמעון ולוי, מה זה פה? חשבתם פעם באיזה רשות הם הרגו את כל הגויים שהיו שם? מה אתם אומרים? חשבתם פעם? ומה שמעניין עוד, שאחרי שהם הרגו את כולם, לא ראינו בתורה שום טענה כלפיהם. הם המשיכו להיות שבטים, והם קיבלו נחלה בארץ ישראל. אם הם פשרו, והם רוצחים ורצחו אנשים, היו צריכים לנשל אותם מהאדמה של ארץ ישראל, לזרוק אותם מהמשפחה, כן? פשעתם, חטאתם, עוויתם, לא רוצים אתכם פה בעם ישראל, לא מחפשים רוצחים. אלא מה? מפה משמע שהם בכלל לא פשעו. נו, איך אפשר ליישב את זה? התשובה היא, רבותיי, תקשיבו טוב, התשובה היא, יש 7 מצוות בני נוח שהקדוש ברוך הוא נתן לגויים. 6 מתוכם הוא נתן לאדם הראשון, ועבר מן החי הקדוש ברוך הוא הוסיף אחרי המבול. ואז, אחרי שנוח התחיל עולם חדש עם בני משפחתו, באופן רשמי התחייבו כולם ב7 מצוות בני נוח. 1 מ7 מצוות בני נוח שאסור לגויים לגנוב. אם גוי גנב ממך ספר, ספר $20, $10, מה עונשו? יהודי גנב ממך ספר של $10, מה עונשו? צריך להחזיר כפול. היום בימינו אין סנדרין, אין כנסות, הוא מחזיר מה שגנב. אבל אפילו אז בימיהם שהחמירו, שלם כפל. זהו, לא מוות, לא כלום. אמנם יש לו בושות גדולות, שכולם יודעים עליו שהוא גנב, זה כבר עונש נוראי בימיהם. היום כבר אין בושה להיות גנבים. אבל אז היה בושה גדולה, אבל חוץ מזה משלם כפל, ועל המקום נפטר. איך אומרים? רפורט. הפקח בא, יש מדינות שאתה משלם במקום לפקח את הרפורט. במקום הוא נותן לך קבלה, ועל המקום הוא חותם, נגמר הסיפור. יש מקומות שלא סומכים על הפקחים, זה עובר דרך השלטונות. תשמעו טוב, במקסיקו, במקומות כאלה, אתה בכלל לא משלם את הרפורט. אתה נותן לשוטר $5, סניור, גרסיה סניור, שלום וברכה, ונגמר הסיפור. למה? הוא מרוויח $500 בחודש, וזו מדינה של אנשים מושחתים ומופקרים. אין שם לא דין ולא דיין. נותנים לו $5, הוא אומר, זה כמעט יומית בשבילו. והוא כבר אומר לך, תן לי ונסגור עניין. כולם שם ככה. אני הייתי שם כמה פעמים, סיפרו לי סיפורים, לא, עזוי מה שקורה שם. כל בנוי על שוחד. הכל.
דרך אגב, שלא תחשבו שפה באמריקה זה יותר טוב. פה באמריקה יש תאגידים ששווים עשרות מיליארדי דולרים. כל פעם שיש להם איזה אג'נדה לקדם, נגיד הם רוצים שאקדחים יהיה חוקי, כי הם מייצרים מיליארדים של דולרים נשק, אז הם לוקחים אחד פוליטיקאי שהוא בעד זה, בעד נשק, שיהיה נשק חופשי בקלות, תורמים לו עשרות מיליוני דולרים, והם כבר עושים איתו הסכם מראש. אנחנו נריץ אותך לנשיאות, נשלם לך את כל ההוצאות. ביום שנבחרת לנשיא, תתחייב לנו שאתה הופך את זה לחוקי. שלא יהיה שום מגבלות על נשק, להפך, יהיה כל אחד יוכל לקנות אקדח, רובה, מה... זה ישר 400 מיליון איש באמריקה, עוד 50 מיליון אקדחים הם ימכרו, החזירו את ההשקעה בבחירות פי 100. או חברות התרופות, או חברות הדלק, הם החברות הכי עשירות, חברות אויל, אויל קמפניז, חברות של תרופות ונשק. אלה הכי עשירים שיש. ואלה יש להם אינטרסים להריץ נשיא מסוים שייתן להם את מה שטוב להם לביזנס. ככה זה עובד. זה ממש מדהים איך הכל... אבל פה השחיתות היא בממדים כאלה ענקיים שאין בכלל סיכוי אי פעם לעצור את זה אפילו. זה כבר חלק מהשיטה, זה כולם יודעים על זה, אף אחד גם לא מחביא את זה, הכל ברור, הם מקבלים את התרומות מהחברות לפני הבחירות, הם מממנים, הכל כבר ידוע מראש. ואין מה לעשות נגד זה, כי כל המועמדים באותה צלחת של שחיתות. בכל אופן, תשמעו טוב, אחד מהשבע המצוות של הגויים אסור להם לגנוב. גוי שגנב חייב מיתה. באיזה בית דין דנים את הגוי הזה? מה, אנחנו עכשיו צריכים לדון אותו? בסנהדרין שלנו נדון את כל העולם, יש 7.5 מיליארד גויים. אם עכשיו יקום בית מקדש, ויהיה סנהדרין, ויחדשו את הסנהדרין וכו'. אפילו עזוב עכשיו, לפני 2000 שנה, שעוד היה סנהדרין, עדיין היה מאות מיליוני גויים בעולם נגיד, 100 מיליון. עכשיו כל גוי שגונב, אנחנו נצטרך לדון אותו? אין לנו חיים, מה? כל עם ישראל יצטרכו להיות דיינים רק בשביל הגויים. אלא מי דן אותם? בית משפט של גויים. אחד מהשבע מצוות בני נוער שהם חייבים לעשות בתי משפט ומשטרה. וכל האזרחים חייבים לציית לחוקי המדינה. שבע מצוות בני נוח זה התשתית של הקונסטיטושן שלהם, של החוקה. ועל השבע מצוות בני נוח הם צריכים לעשות חוקים. חוקים שהם הגיוניים. לא ללכלך, לא להפריע, לא לשים מוזיקה חזק, לא לפגוע באנשים, לא להפיץ לשון הרע. זה לא משבע מצוות בני נוח. אבל זה דברים שהשכל מחייב. ואז הם עושים לעצמם קונסטיטושן, מערכת חוקה, ויש להם משטרה, ויש להם שופטים, והשופטים האלה והחוקה הם חייבים לשפוט את הפושעים. מי שעבר על שבע מצוות בני נוח, למשל מי שעבד עבודה זרה, עונשו מוות. מי שגנב, עונשו מוות. עכשיו, מה עשה שכם? שכם בן חמור, מה עשה? אם אסור לגנוב כל דבר שווה פרוטה לגויים, לגנוב בן אדם ולאנוס אותו, זה פי 1,000 קל וחומר. קל וחומר בן בנו של קל וחומר. לגנוב ספר אסור. לגנוב דולר אסור לגוי, עונש מוות על גניבה. לגנוב בחורה, ילדה, לגנוב אותה, לקלוע אותה ולאנוס אותה באכזריות, זה פי 1,000 יותר גרוע. זה אין בכלל שאלה. אם לגנוב כסף אסור, לגנוב חתיכת פלסטיק אסור, לגנוב בן אדם ולהרוס לו את החיים מותר, זה על אחת כמה וכמה עונש מוות. אז שכם נגזר עליו עונש מוות בזמן שגנב את דינה. דרך אגב, שכתוב בעשרת הדיברות לא תגנוב, רוב העם טועה. בעשרת הדיברות לא כתוב לא תגנוב הכוונה לכסף, זה כבר כתוב במקומות אחרים. פה מדובר על לא לגנוב את הנפש. מקומות אחרים כבר כתוב לא תגנובו. פה עשרת הדיברות מדובר אחד שגונב נפש. שומעים? קולה אותו, שם אותו בכלוב, בכלא וכולי, בעל כורחו, סתם. בכל אופן, אז שכם התחייב מוות, אבל למה הרגו את כל אנשי העיר? זה עדיין צריכים להבין.
אף אחד מאנשי העיר לא העמיד בית דין לשפוט אותו על זה שהוא חייב מוות. אף אחד לא אכפת לו בכלל. אף אחד לא דרש משפט צדק. לאף אחד לא הפריע שהוא גנב ילדה ואנס אותה, וזה שום דבר, עולם כמנהגו נוהג. אמרו האחים שמעון ולוי, מילא הייתם דנים אותו, הייתם עושים משפט צדק, עם כל הכאב שבדבר, אז היינו רק מתייחסים אליו. אבל אתם בדיוק כמותו. שופט שמשחרר אנס ורוצח לרחוב. שופט משחרר, אני לא מדבר עכשיו שהחוק מחייב אותו. חוקים מטופשים, מה יעשה השופט? לי יש חבר שופט בסן דיאגו, שופט גדול מאוד פה, שהוא היה התובע הראשי של סן דיאגו, ואני ישבתי איתו פעם באיזה ארוחה, והוא אמר לי מפורש, הוא אומר לי, אתה יודע כמה מקרים באים אליי שידיי גבולות בחוק? החוק אומר מקסימום 3 שנים מאסר. ואם היה תלוי בי, הייתי מכניס את הנבל למינימום 20 שנה מאסר. שורף סיגריות על אשתו, שורף סיגריות על הילדים שלו, סוחר סמים, זה, החוק במצבים מסוימים עד 3 שנים. באים לי מקרים כאלה. הוא אומר, אני מת להכניס אותו לכל החיים לכלא, כדי להציל את הילדים המסכנים שלו וזה. אבל מה אני אעשה? אם אני אתן לו יותר ממה שהחוק מתיר, מיד הוא יעשה ערעור, ערעור 2 יזכו נגדי, איבדתי את הסטטוס שלי כשופט. שופט אין לו הרבה מקומות לטעות. אם היה לו נגיד 1,000 מקרים, וכמה מהם עשו ערעורים והערעורים התקבלו, ירד הערך שלו ב-90%. מה, זה לא שופט רציני, מה, מערערים ומיד רואים שהוא טעה בפסק שלו. שופט טוב זה שופט שאף ערעור נגדו לא התקבל. יש כמה קריטריונים לדרג שופטים בארץ ובעולם. קודם כל יש את לשכת עורכי דין, שכל שנה הם צריכים למלא שאלון על כל שופט ושופט, איך הוא מבחינה מקצועית, איך הוא בא מוכן לבית משפט, הוא למד את החומר, הוא עושה שיעורי בית, הוא יודע את השמות של המעורבים בתיק, היחס שלו הגון, הוא מתייחס שווה בשווה לשני הפרקליטים, זאת אומרת שופט מקצועי, הגון, בעל מידות, מנומס, מגיע בזמן, לא מושך את הקייס כל כך הרבה שנים סתם, נותנים לו ציונים. לא סתם מגיעים למה שהם קוראים סופרים קורט, בגץ. פה באמריקה זה נקרא סופרים קורט. לא כל אחד מגיע בגלל הבלורית היפה שלו, כן? בכל אופן, אז יש לפעמים, למשל, הנה היום גילו לי דבר שלא ידעתי אותו. במדינת ניו יורק, החוק אומר שאדם שלוקח מך הלוואה עבור בית שהוא גר בו, מותר לחייב אותו עד 18% ריבית. יותר מזה, ההסכם לא חוקי. אתה יכול להפסיד את הכל. ואם זה בית להשקעה, אם זה בית להשקעה, כלומר הוא לא גר בו, יש לו בית והוא קנה את זה לעבור השקעה, מותר לחייב אותו עד 24% ריבית. זה מדינת ניו יורק. מה עם מדינת ניו ג'רזי? אם הוא גר בבית 30% לשנה, ואם הוא לא גר בבית, 50% לשנה. שם בניו ג'רזי הכל קטלני, עונש, מוות, כל תפסו אחד עם קצת גרס, מאסר, אין שם רחמים, זה מדינה, איך אומרים, אוכלת יושביה. אדם עכשיו תפסו אותו מעשן סמים בניו יורק, כמעט לא מקבל כלום. נסע עוד 100 מטר, עבר את הגבול לניו ג'רזי, השם ירחם עליו ועל נשמתו. רק שומעים, אחד מניו יורק בא וישן אצלנו, קוראים אותו. עכשיו, ניו ג'רזי אמרו לי היום דבר חדש. מה אמרו לי? אומרים לי, מעולם אף שופט לא אישר אף עסקה של 30%, 50% ו-40%. זאת אומרת, השופטים, יש ביניהם הסכמה בניו ג'רזי, הם מורדים בחוק. החוק מרשה עד 30% או עד 50%. הם לא מסכימים, השופטים. אתה מביא להם עכשיו חוזה שחייבת 30% ריבית ממישהו, שזה מותר על פי החוק, שם הם לא מאשרים את ההסכם. הם לא נותנים אף פעם את כל ה-30%. מכריחים אותך לקבל קצת פחות, חצי מזה, כמו ניו יורק. זאת אומרת, החוקה בניו ג'רזי זה א', והשופטים לא משתפים פעולה עם החוק. שאלתי אותו, מה, הם מורדים בחוק? אומר, בערך. אמר לי, זה עורך דין אחד היום. בערך. זה כמו הסכמה עיוורת ביניהם.
זאת אומרת, השופטים מבינים שהחוק מטופש. פה עכשיו הולכים להרוג את שכם, הוא התחייב מיתה, גנב ואנס את דינה. למה הורגים את כל אנשי העיר? אחד מכם לא מחה. לא עמדתם בדין. איפה הבדין שלכם? אנשים פה גונבים, אונסים, רוצחים, ואתם לא מדברים? שופט שמשחרר על דעתו פושעים, רוצחים, אנסים, פדופילים וכולי, הוא בעצם בדיוק אותו דבר כמו הרוצחים האלה. לא מדובר עכשיו שלא היה הוכחות, וכולם יודעים שזה הרוצח, אבל מה נעשה? אין הוכחות, יש ספק. אין לו ברירה, הוא חייב לשחרר אותו. בכל אופן, בואו רגע נבין כמה דברים שקצת בשקריאה הראשונה קצת קשה להבין אותם. דבר ראשון, כתוב בפרשה, כתוב ככה, וישב יעקב בארץ מגורי אביו. חז"ל דורשים, ביקש יעקב לשב בשלווה, קפץ עליו רוגזו של יוסף. יעקב, אחרי שסבל כל כך הרבה, אמר, טוב, אני מקווה שהסבל שלי נגמר, עכשיו אפשר לחיות סוף סוף. ביקש להירגע. מיד הקדוש ברוך הוא זימן לו צרה חדשה. אבא, תרוף תורף יוסף. אומרת הגמרא, צדיקים, הקדוש ברוך הוא אומר, לא מספיק שהצדיקים יש להם עולם הבא, אלא מבקשים לשב בשלווה בעולם הזה. איך אומרים? אין לכם בושה? מחכה לכם גן עדן, עולם הבא, למיליארדים של שנים, של נצח נצחים, אתם גם רוצים את ה-20, 30, 50 שנה שאתם פה, גם פה לשבת, מה, באתם לפיקניק? מילא איציק משנקין, אין לו בכלל מושג למה הוא חי, אז הוא רוצה כל היום לשתות בירות בים. הוא חושב שבשביל זה הוא בא לעולם, אז אם יש לו את הכסף לזה, אז הנה הוא מרגיש, אני בר מזל. לא צריך לעבוד, לא צריך לדאוג, יש לו אבא עשיר, קנה לו אוטו, קנה לו בית, כל היום יושב, שחק שש בש בים, שחק מתקות, הקרש שלו גדלת מיום ליום, אין לו דאגות בחיים. אבל מאחד כזה מה אפשר לצפות? הוא בכלל מבין מי זה השם, מה זה תורה, מה זה עולם הבא, מה זה עירת שמיים, מה זה מידות, הוא יודע מה זה נישואים, הוא יודע מה זה להיות בן אדם בכלל, אין לו בכלל את הקריטריונים. לא גידלו אותו על פי התורה, מה אתה רוצה ממנו? אבל יעקב אבינו ממשפחת הצדיקים, אברהם, יצחק ויעקב, ראה דוגמה הכי טובה בעולם. אברהם גם כן סבל הרבה, יצחק גם כן סבל. יעקב רוצה, איך אומרים, להיות בפנסיה. אומר ככה, בניגוד לאברהם וליצחק שרוב שנותיהם, לא כל, רוב שנותיהם עברו בשלוות נפש. של חיי משפחה שקטים ומאושרים, במיוחד מדובר על יצחק, שהוא מכל השלוש היה לו את החיים הכי פחות גרועים, כן? הביוגרפיה של יעקב אבינו היא מלאה בשרשרת של תלאות ורוגז ומאבקים בלתי פוסקים. גם יצחק סבל, חפר בארות, גנבו לו את הבארות, ויתר, עבר למקום אחר. באת, פתחת ביזנס, פתחת חנות קולבו בדיזינגוף, בא איזה עבריין, נכנס, לקח לך את החנות, שום דבר, קמת, לקחת את המשפחה, עברת לעיר אחרת, פתחת גם שם חנות. גם לשם באו, סילקו אותך משם גם כן. שככה, עוד מקום ועוד מקום, שותק, יש קדוש ברוך הוא בעולם, כל אחד מקבל מה שמגיע לו. לא פצה פה. עד שבסוף המלך בעצמו, אבי מלך בא, לבקש ממנו מחילה, רוצים לעשות איתך שלום, הסכם, תמחל לנו וכו'. יצחק אבינו. אומר ככה, החכמים ביטאו במדרש כמו מה שכתוב באיוב, איוב ג' פסוק חבב. לא שלוותי ולא שקטתי ולא נחתי ויבוא רוגז. מה כתוב? הוא מדבר על הסבל הרצוף. מה זה לא שלוותי? לא שלבתי. במעשים אין לי שלווה. ולא שקטתי מלבן, מדובר על לבן. ולא נחתי מדינה, לא היה לי נחת בגלל מה שקרה לדינה. ויבוא רוגז, מדובר על יוסף, קפץ עליו רוגזו של יוסף. האחים
לא יכלו לדבר עם יוסף מילה אחת, שלום לא יכלו לדבר, מרוב ששנאו אותו. למה שנאו אותו? כי הוא דיבר עליהם לשון הרע. מה זה לשון הרע? אמת. מי שממציא שקרים ועלילות, זה נקרא מוציא שם רע. יוסף הולך אומר לאביו, הם אוכלים עבר מן החי. מה הפירוש הם אוכלים עבר מן החי? שפרה יולדת עגל, חייבים לשחוט את העגל הזה, נכון? כי העגל הזה נהיה בעצמו בעל חי. מה קורה אם שוחטים פרה, פותחים לה את הבטן ורואים בפנים עגל שלם, שעמד לצאת עוד שעה לאוויר העולם? האם צריכים את העגל הזה לשחוט, או שאפשר לאכול עוד, לתת לו מכה, להרוג אותו ולאכול אותו? שתיהם פסולים. אז באמת זה נקרא שליל, שליל. אם פעם אתם שומעים את המילה הזאת שליל, תדעו, זה עובר שמצאו אותו במעי אמו. יש כלל, עובר מעי אמו. עובר שהוא בתוך הבטן של אמו, הוא כמו איבר אחד בתוך הגוף שלה. אחד האיברים. עכשיו ששחטו את הפרה ומצאו בתוכו העגל, לכאורה העגל הזה זה כמו איזה עצם מהגוף, או כמו איזה חתיכת בשר. אתה לא צריך לשחוט את החתיכת בשר, אבל זה בעצם עגל חי. יוסף ראה שהם לוקחים את השליל הזה, אוכלים אותו, בלי שחיטה, לפי כל הדינים, לא בודקים, כל מה צריך. רץ להוציא דיבתם ליעקב אבינו. בקיצור, יוסף נתן להם כמה סיבות לסנוע אותו. אבל לאיזה מדרגה של סיני הם הגיעו, בלי פרופורציה בכלל. הגמרא אומרת, בגלל שני סלעים מילת, הבדל של שני סלעים זה ערך כספי, שיעקב השקיע בקוטונת שהוא עשה ליוסף וגרם לאחים לקנות בו, התגלגלנו כולנו בני ישראל למצרים, שבגלל הזה הם קינו בו וזרקו אותו לבור ומכרו אותו לישמעאלים שלקחו אותו והמדיינים והגיע למצרים, ואחר כך כל עם ישראל הגיע לארץ גושן, ו-210 שנה היינו שם, מתוכם 86 שנה של עבדות. כל זה בשורש התחיל מהקוטונת פסים. אומרים לחזל, בעצם מעבירים פה ביקורת על יעקב אבינו. למה העדפת בן אחד משאר הבנים? בזכות זה שהעדפת אותו, תראה מה קרה.